אחת הדרכים הנעימות ביותר לטפח מודעות היא לשים לב לדברים שמביאים לנו שמחה. על ידי הקדשת זמן להעריך את הרגעים האלה, אנחנו מאמנות את המוח לזהות עוד מהם בעתיד. אז בתרגול הזה נצא להליכה קצרה ונשים לב למה שמשמח אותנו. נתחיל בלמצוא מקום ללכת בו. זה יכול להיות בפארק, בטבע, או פשוט מסביב לשכונה. אין צורך להיות במקום מיוחד. לפני שנתחיל ללכת, נעמוד לרגע וניקח כמה נשימות עמוקות. נשים לב לתחושת הנשימה באף ובגוף. נתחבר לתחושת כפות הרגליים על הקרקע. נשים לב למשקל הגוף ולכוח הכבידה שמחזיק אותנו. ונתחיל ללכת בקצב רגיל, לא מהר מדי ולא לאט מדי. ובזמן ההליכה נחפש משהו שאנחנו אוהבים. נשים לב למה שמביא לנו שמחה. אולי לא נאהב כל מה שנראה או נחווה, אבל סביר להניח שיש מראות, תחושות וקולות שאנחנו אוהבות או שמשמחים אותנו. זה יכול להיות פשוט כמו טבע מסוים או צורה של משהו, אולי איזשהו צליל. וכשנבחין במשהו שאנחנו אוהבות, נגיד לעצמנו, אני אוהבת את העץ הזה, או אני אוהב את הצבע הזה. אני אוהבת את ציוץ הציפורים. אני אוהבת את הצורה הזו של העלים. נגיד את זה בשקט לעצמנו, בכל פעם שנבחין במשהו שמוצא חן בעינינו. ונזכיר לעצמנו שאין נכון או לא נכון בתרגול הזה. רק להיות נאמנים לעצמנו ולמה שאנחנו אוהבות. וכשהמחשבות נודדות, או אם פתאום מופיעה שיפוטיות וביקורת, רק נשים לב לזה ונחזור לרגע הנוכחי. נתמקד בתחושת כפות הרגליים על הקרקע בזמן ההליכה, ואז שוב נפתח את עצמנו לחוויות שאנחנו נהנות מהן.
אז אפשר לבצע את התרגול הזה במשך כמה זמן שמתאים לנו. אני ממליצה לפחות רבע שעה של הליכה באופן הזה. ומומלץ גם להביא את התרגול ליום-יום שלנו. כל פעם שנשים לב למשהו שאנחנו נהנות ממנו, שמשמח אותנו, גם אם זה משהו קטן או עדין מאוד, נגיד לעצמנו שאנחנו אוהבים את זה, שזה משמח אותנו. תודה שתרגלתם איתי.